מי זאת הילדה המציקה הזאת? מיכל מצוב. אומייגאד! אופן, אופן! היי חברים, אני בילבי. אמורה, את מגופיה. I am a rainbow. מי הטירף הבא שלי? אז מתחילים. היום אני פה עם חבר שלי, עם קליטה. אומייגאד, זה לא אמיתי. אני חושבת שזה יהיה לו פספוסים. זה לא מצחיק. ועשית קלות ב...